כן, הייתי חייב להגיד את זה, מה אני אעשה? השעה 1:15 בלילה, ליל זין כסלו, פה אומן ליל חמישי, כן. כל פעם מישהו אמר לי, יהודה, תגיד שעות, אז אני אומר שעות. תראו, אני בא מהשאול תחתיות. אני נולדתי בשאול תחתיות, אני גדלתי בשאול תחתיות, אני בתוך ברסלב עברתי את כל סוגי השאול תחתיות, וגם עכשיו הרבה חלקים בתיק שלי הם מונחים בשאול תחתיות. אם יש משהו שאני יחסית מבין בו, זה השאול תחתיות, איך נראה השאול תחתיות. וגם בגלל זה אני, תודה לאל, תודה לצדיק, שבגלל זה אני יותר מבין על עצמי, לא על אחרים, ולא כמה אני חייב את הצדיק, וכמה רק הצדיק יכול לעזור לי, וכשאני קורא איזה דיבור מהצדיק, אני מבין שאני חייב את זה, ואין לי שום תקנה אחרת. כל הדלק שלי בכלל בכל הסיפור הזה, זה בגלל שאני בקיא ישר והפוך בכל הכיוונים של השאול תחתיות. עכשיו, למה אני אומר את זה? עכשיו, כשאני מתקרב, חוזר בתשובה, מתקרב להשם, אני הייתי בטוח אצל הדתיים, אין את כל מה שאני ראיתי בשאול תחתיות אצל החילונים. את כל העיוותים האלה, את כל השחיתות האלה, את כל המידות הבהמיות האלה, את כל הדורסנות הזאת. ומאוד הופתעתי לגלות כשחזרתי בתשובה, שזה בכלל לא שונה, כאילו, לא הדתיים ולא החילונים. וגם אחרי זה בתוך ברסלב, עדיין פה, גם שאני פה גר באומן, אני בקיא מה זה שאול תחתיות, אני רואה אנשים, אני יודע לזהות מושחת, אני יודע לזהות בן אדם שהוא מעוות, אני יודע לזהות בן אדם שהוא נוכל, מה זה אני יודע לזהות? כאילו אם הוא מתנהג ככה בצורה, אני מכיר את זה, ראיתי את זה בתל אביב, ראיתי את זה ברמת גן, ראיתי את זה בגבעתיים, ראיתי את זה בילדות, ראיתי את זה בנערות, ראיתי את זה, כאילו זה הנה זה אותו דבר, רק עם זקן, פאות, חליפה, משקפיים, פנים לבנות מחייכות, עיניים ירוקות, זה נראה עם חיוך מאוזן לאוזן, אבל אני רואה את זה אצל החרדים ואצל החסידים ואצל הברסלבים, וכן, גם אצל הספרדים וגם אצל הבעלי תשובה. ולמה אני אומר את זה? כאילו זה המצב של כולנו. המצב החולה שאני מדבר עליו, אף אחד פה הוא לא מחוץ למשחק הזה. אני אומר לכם, זה כולנו במצב הזה, כאילו, כולנו אנחנו במצב, אני הייתי שם. זה אותו דבר, אז הוא, החילוני, נגיד עכשיו, אז הוא לא שומר שבת, ויש לו גם כפירות, אבל ויש לו גם כל מיני עבירות שהוא עושה, נכון? וברוך השם, מי שמתקרב ליהדות זה התקדמות, אבל מצד מידות, מצד מעשים, מצד דרך ארץ, מצד אופי, מצד התנהגות, אנחנו לא יותר טובים מאף אחד פה. בואו נגיד את האמת, בואו נודה על האמת. מי שחושב שהוא יותר טוב פה ממישהו בהתנהגות, חושב שהוא יותר טוב מהחילונים, או יותר טוב אני ראיתי חילונים שיודעים להתנהג יותר טוב ממה שאני רואה פה אצל הרבה מאנשי שלומנו, גם בתוך הננח. אני ראיתי בבני ברק גם, יש אנשים מאוד טובים בעולם, אבל בוא נודה על האמת, אנחנו כאילו יש בנו גם המון חולאים, והחולאים האלה הם צריכים תיקון של הצדיק. זה עיקר הבקשה והחיפוש אחרי הצדיק. זה עיקר הדלק של הבקשה והחיפוש אחרי הצדיק. זה עיקר גם חורבן בית המקדש של דורנו. זה עיקר מה שמעכב בית המקדש של דורנו. הרי בסופו של דבר נמצא בהמתחת הצדיק הזה כל הרפואות למידות שלנו. עכשיו אנחנו לא יודעים שאנחנו חולים במידות, אז ממילא אנחנו לא באים לרופא בצורה של חולים במידות, אז ממילא נתקע כל תהליך הטיפול. ברגע שאנחנו נכיר בזה שאנחנו חולים במידות ואין הבדל בינינו לבין החילונים, לבין הליטאים, לבין לא יודע מה, והרבה דברים גם אין הבדל בינינו לבין הגויים, בינינו לבין בעלי חיים, אנחנו נפלנו למקומות מאוד קשים. יש פה אנשים שאונסים ילדים, יש פה אנשים שרוצחים, יש פה אנשים שמוצרים, יש פה אנשים שמלשינים, לשון הרע אצלנו בקלות, רכילות בקלות, הוצאת שם רע בקלות, ניבולי פה, אנחנו דורסים אחד את השני, אנחנו הורסים אחד לשני את העבודה, אנחנו בזים אחד לשני, חותכים אחד את השני, מחרימים אחד את השני, מבטלים אחד את השני, מרגישים יותר
בזים אחד לשני, מרגישים יותר עילאים אחד מהשני, בוא נעשה סדר. אנחנו במצב לא פשוט, אנחנו הולכים הרבה מכות ביום, יש הרבה מכות, הרבה בוקסים מחלקים ביום, הרבה סתירות מחלקים ביום, גם בין איש לאשתו המצב לא פשוט, אפשר לראות שהבתי דין הרבניים מופגזים שם בתורות, מפה עד הודעה חדשה, היחס בין הורים לילדים גם מאוד השתבש. אנחנו פה היום כל איזה פישר שמחפש עבודה מכניסים אותו להיות משגיח בישיבה, כל איזה פישר שלא יודע א' ב' נהיה כבר ראש ישיבה, היום נהיה מלמד בחיידר, אני שומע פה חבר'ה, זה המלמד נותן לו מכות, זה הראש בקיצור המצב שלנו לא פשוט. אז מה המהלך? ובגלל שאנחנו מכחישים את זה, אז אנחנו לא באים לרופא להגיש מסמכים לתיק שלנו, ואז ממילא כל הטיפול נתקע. הספרים האלה מעידים שאנחנו אנשים פגומים, שאנחנו אנשים מקולקלים, שאנחנו אנשים שצריכים תיקון מאוד גדול. הספרים האלה מספרים לנו כמה אנחנו צריכים את הצדיק הזה. זה שני הנושאים הכי מרכזיים בספרים האלה. ואיפה נפלנו, כמה אנחנו צריכים עזרה, באיזה גלות קשה אנחנו, וכמה התקווה והתקנה של כל הסיפור הזה זה הצדיק הזה. ועיקר המהלך זה שאנחנו נתחיל לבוא באמת כאנשים שבאים לטיפול, הן מול השם, הן מול הצדיק, הן מול הספרים, הן בשיחות חברים, כאנשים שמחפשים תיקון, כאנשים שמחפשים שינוי, כאנשים שמחפשים שדברים ישתנו בתיק שלהם, במידות שלהם, במעשים שלהם, גם באשכנזים, גם בספרדים, גם בחסידים, גם בברסלבים, גם בננחים. מי שלא מבין שהוא חייב שינוי גדול, הוא תקוע, הוא מנותק, הוא דופק את כל המערכת, הוא חי בכזה התגברות של רע שנאחז במדמה, שהוא בכלל באיזה מציאות דמיונית אחרת לגמרי מהמציאות, מהסיפור. מישהו לא מבין שהעמידות שלו צריכים הרבה תיקון, הרבה עזרה. ככה נראה בן אדם שהוא לא מחובר לסיפור, שככה נראה בן אדם שהתגברות הרע שנאחז במדמה שלו, פרו יושב לו על המוח ומשחק לו טטריס בתוך השכל. בקיצור, אנחנו צריכים את הצדיק, ועיקר מה שאנחנו צריכים את הצדיק זה לתקן לנו את המידות, את המעשים, ועיקר מה שיגרום לצדיק לתקן לנו את המידות ואת המעשים זה שאנחנו נכיר בזה שאנחנו צריכים תיקון מאוד גדול למידות ולמעשים, ונתחיל לבקש את הצדיק שיכול לתקן לנו את המידות ואת המעשים, ונתחנן שהוא ישנה אותנו עד שבאמת נשתנה. הכל תלוי בזה, שזה גם נקרא עסק הבקשה והחיפוש. ויהי רצון שעוד אנשים יבינו את זה, ולא יזיזו את זה לצד כמו איזה אלה שמטטים את הלכלוך למתחת לארון, אלא באמת יתחילו להתעמת עם זה ולהתמודד עם זה, עד שעוד אנשים יזכו שבאמת הרפואות של הצדיק יחלחלו אל תוך התיק שלהם, ויהיה שינוי במידות אצל כולנו. כל טוב, בשורות טובות.